סימונה, תקשיבי בבקשה לחדר המכין הגדול. טוב, בקיצור, דלה, תופיע. ערב טוב סימונה. ערב טוב המכין הגדול. סימונה, קחי את המעטפה שלפנייך והקריא אותה לשאר בני ההכנה. אין בעיה המכין הגדול. טוב, ההכנה שלי הודעה מהמכין הגדול. צהריים טובים הכנה. כמו שידוע לכם, בשבוע שעבר נתבקשתם לבצע משאפ לשירים זכיתי לאהוב של עברי לידר ובים בם בם תירס חם ולהפיק להם קליפ. אם לא הצלחתם לעמוד במשימתכם גם השבוע, עליכם יהיה להרכיב את רשימת הקניות למכין בתקציב מוגבל של 5 שקלים למוכן. את הרשימה עליכם להגיש לחדר המכין הגדול בעוד שעה מעכשיו. בהצלחה. שנייה, צריך שיהיה אחד שמארגן הכל, חכו רגע. בואו נעשה בסדר בדברים, שיש לרשום הכל. יש מישהו שרוצה לעשות את זה? רגע, תקשיבו שנייה, סיגריות וקולה זה דבר ראשון, אוקיי? מה סיגריות ומה קולה? ערמות, קלקולים, מה? תהיו הגיונים, תהיו פתחים, זה עוד שעה, בואו נארגן, לא יודע, קלקול מרים, 2 במבות, בואו. אז מה לך במבות? מה זה נצנצים? די, מה האוכצ'ות מרימות, אדם? תגידו, זה שעת פה לא פה, היה מזמין אתכם את הכסף. תגידו לי, מה, אתם רציניים? אתם כאילו שומעים את עצמכם? כאילו אין לנו כסף לקלקול, צעירים בענף מפוצצים, אנחנו ישנים 3 שעות בלילה, עדיף ללכת להדבר, יקבלו אותי הרבה יותר טוב שם, אבל לא, אנחנו נתעסק בסיגריות ובקלקולים ובהרמות. אתם יודעים כמה זה לוקח אותי את הנצצים האלה מהבגדים? אני לא רוצה לדעת לשאול את זה, די, באמת, עזבו אותי, לא קלקולים, לא עצמות, לא שום דבר, בסדר? אין כסף יותר, אין כסף, אין הרמות, אין צורך, כלום, די, מה? אורי, מה קרה? אני לא יכולה יותר, אני לא יותר. הגדירו להכנה משימה. יש לנו תקציב, צריך לפעול לפי התקציב הזה. מה עכשיו לקנות סיגריות? בשביל מה צריך לקנות עם הכסף הזה? קלקול למובילים, בשביל מה? תסביר לי, בשביל מה? מכין הגדול תסביר לי, בשביל מה? איך, אם אנחנו מבזבזים את כל הכסף שלנו על קלקול המוביל, שאתה דואג רק לקולה שלו ולחטיפים שלו, איך אני אמורה לקנות נצצים להרמות? תסביר לי, איך? איך? ועוד איך אני בכלל אמורה להתחיל לחשוב על נצצים להרמות עם הצעירים ישנים 3 שעות בלילה, לא קוראים לנו בשמות הפרטיים שלנו, באמת, תת אדם. זה פשוט מאוד, אנחנו נלך פשוט פעם שם, אנחנו פשוט יקבלו אותם כמו שאנחנו. זה מה שהם רוצים. אין בעיה עם זה. אתה פשוט גאון, המכין. אני פשוט לא אוהבת. יואו, אתה כזה יפה אתם קלטתי את הטקסטורה שלו? אני רוצה שיום אחד זה יהיה סגירה רק שלי ושלו. סגירת יום רק שלי ושלו. כן, ברור שהוא רק הוא סוגר, אבל שזה יהיה רק אני פה. ענבל, אני אשקול את ההצעה שלך לגבי הסגירת יום.